מתן אוניברסלי למצלמות DSLR מקצועיות לטעינה בו זמנית של שתי סוללות. לדעתי זה מוצר די מומלץ לצלמים מקצועיים או חובבים שמשתמש בשתי סוללות. איך זה עובד? המתן עצמו הוא מאוד קטן, ככה הוא נראה. יש לו צג דיגיטלי שכאן הוא נותן פירוט למצב טעינה של הסוללה. עכשיו, איך הוא מקבל חשמל? הוא מגיע עם מתן כזה דבר. עכשיו, הוא גם רב תכליתי. זה שקע לישראל, אנחנו מלבישים את זה ככה. זה לישראל או לאירופה. יש גם שקע לאנגליה ויש גם שקע לארצות הברית. בוא נשאיר את זה אירופה וישראל. מאוד פשוט להחליף את השקעים. את החשמל אני מחבר מכאן, מאחורה. יש לו גם יציאת USB אם תרצו לטעון טלפון או טאבלט שלכם. עכשיו, כרגע מורכבת פה פלטה של E6. רשום על הפלטה E6, זה אומר שהיא יכולה לקבל סוללות E6. לקחתי שתי סוללות E6, אני פשוט שם אותם אחת ושנייה ומכניס את זה לחשמל. המתן מתין את הסוללות האלה בו זמנית, לא ראשונה ואז שנייה, אלא בו זמנית על שניהם. עכשיו, איזה עוד פלטות יש לנו כאן? כל היתרון שהמתן הזה הוא מתאים גם לניקון וגם לקנון. הנה על הקופסה רשום, זה מתאים לניקון EL14, EL15 ולקנון E6 ו-E8. בסדרה החדשה זה מתאים גם לתת הקופסה שפתחתי, מתאים גם ל-LP-E17. אוקיי, איך להחליף פלטה? המתן מגיע עם ספר הסבר, ופה יש נעץ כזה. אם אני אקח אותו, לוחצים כאן בחור, לוחצים כאן, ואז פלטה נפתחת. כאשר זה נפתח, לא לפחד, אפשר להוציא את הקבל. אני לוקח פלטה מתאימה, נגיד לניקון EL15, פשוט מחבר את זה כאן ואז אני אוכל להרכיב את הפלטה שתואמת ניקון. אוקיי, כרגע זה מוכן לטעון את ניקון. אם אני רוצה פלטה אחרת, LPE-17, נחבר את זה, שם את זה בפנים וזה מתאים ל-E-17 של קנון. מאוד פשוט, וכמובן יש לו גם פלטה לטעינה של 4 סוללות AA. אני פשוט מניח את זה עד שזה נכנס בצורה כזאת, ואז אני יכול להכניס 4 סוללות AA, שזה סוללות שפלאש שלכם עובד מהם. חוץ מזה, בעיקרון הכל, שוב פעם צג LCD שמראה מצב טעינה, מאוד נוח ומאוד גם קטן, מתאים לטיולים. עוד בונוס קטן, הערכה מכילה גם מתן לרכב. מחברים את זה מאחורה ואת זה שמים במצד של האוטו. גם בנסיעה תוכלו לטעון את המכשיר. אם תרצו לטעון את הטלפון שלכם, יש לכם יציאת USB שתוכלו לטעון כל מכשיר דיגיטלי.